2, 3, 4. אני זוכר, זה היה לפני כמה שנים, בטיול השנתי של כיתה ו'. ישבתי בכיסא ליד רונן, בשורה הרביעית לפני האחרונה, ואז רונן הוציא מנדוס מהתיק. אז בתמימות ביקשתי ממנו, רונן, אני יכול גם מנטוס? הוא אמר, בטח, קח. הוא פתח את החבילה, וכשהוא לחץ על המנטוס כדי שיפול לי אל היד, יצא מנטוס צהוב. אני שונא מנטוס צהוב. אני שונא מנטוס צהוב, יש לזה טעם רקוב. ילדים שונאים מנטוס צהוב, ילדים שונאים גם כרוב. מנטוס צהוב זה לא בשבילי, לא בשבילי. אז אמרתי, אחי, יש לך מנטוס ורוד בשבילי? אז הוא אמר לי, בטח, קח עוד ניסיון. והוא לחץ ויצא מנטוס כתום. אני שונא מנטוס כתום. אני שונא מנטוס כתום. רגע, תמשיך. רגע. אוקיי. אני שונא מנטוס כתום, יש לזה טעם מגעיל. אני שונא מנטוס כתום, טעם לא רגיל. יש לזה טעם של תפוז, אבל בעצם לא ממש. זה די מגעיל. ילדים לא אוהבים חציל ומנטוס כתום. אז אמרתי לו, רונן, די עם השטויות, באת לבאס אותי. אני רוצה מנטוס אמיתי. תביא מנטוס ורוד שיוכל לאהוב, ללעוס בפה. כי מנטוס צהוב לא שווה ללעוס, זה עושה חורים בשיניים וזה אפילו לא טעים. חבל הכסף לרופא השיניים. ומנטוס כתום זה סתם מגעיל, זה חיקוי של תפוז. אני רוצה מנטוס ורוד, אחד יפה שאוכל לאהוב, ורוד קטן, ורוד מתוק, אפילו לא כתום, גם לא בצחוק. תביא רונן, תביא לי מנטוס ורוד. למה אתה ככה מביא לי? ואז רונן הוציא מהתיק שלו במבה. אמרתי לו, וואלה, יש לי גם קולה. ואז הוא אמר משפט מבאס. אני לא פותח את זה עכשיו, אני שומר לאחר כך. אז אמרתי לו, רונן, תפסיק עם השטויות, תביא לי מהבמבה, אנחנו נשתה, נעשה פה ילדות קטנות, כי אנחנו בכיתה ו', תפסיק עם השטויות שלך. במבה וקולה זה לא לילדים, במבה וקולה זה טעם החיים הטובים. החיים הטובים. וויסקי זה למבוגרים, במבה וקולה זה תחליף לילדים, זה טעם החיים הטובים. אנחנו עוד תמימים וקטנים. אז אמרתי לו, רונן, זה במבה, בשביל מה לשמור לאחר כך, זה יתפורר לך בתיק, לא חבל? זה נהיה כזה מגעיל. אבל אמרתי לו, לא אבל רונן, יש לי פה קולה ובמבה זה להיט.
ואז ליאת הצטרפה ושאלה, יואו רונן, אני יכולה קצת מהבמבה שלך עם הקולה? אז אמרנו לה בטח. ואז יצרנו לחץ חברתי על רונן המסכן. איזה מסכן. עם לחץ חברתי אפשר גם לגרום לו לעשן. איזה מסכן. ככה זה קורה. ככה זה קורה, גם בסוף מגיעים לקפה. כן, לחץ חברתי, לחץ חברתי.